19 19 מתאמן 4 וחצי שנים, ואיפה אתה אחי? רמת גן. כמה זמן אתה מתאמן? שאלתי אותך? כן. תשובה נכונה, חבר'ה, הוא אמר כן. יאללה, גבירותיי ורבותיי, קבלו אותו, תן בראש. רק שנייה אחי, שמו לך שיר ספציפי. אוקיי, רגע, חכה. בינתיים בואו נשמע אתכם, קהל שלנו, תמחאו כפיים אם אתם נהנים. זה הפרקור. אוקיי. שימו לב. Fucking with my clit, that shit ridiculous. Make your bitch that's some deliciousness. I'm down for whatever. Yeah. Squeeze them tits together. I'm a real stripper like Zane on the mic. Need the stuff that I'm right. I need one mic, it's nice. Beast mode that I'm like cool with all my חברים, אנחנו מתקדמים, כל הכבוד אחי, עבודה יפה, יאשה, הרגש אליי, יאשה, הרגש אליי.